כיוונות זה הכל בשבילי, אז הזמנתי שמלה מאסוס. החלטתי לעשות משהו למען בעלי חיים, אז הזמנתי מחשב מ-eBay. אתמול ראיתי תיעוד מזעזע והבנתי שאני צריך לקנות לעצמי גיטרה. ויגן סיפורטר, הפכו כל קנייה שלכם לטובת בעלי החיים. ללא מאמץ וללא עלות נוספת. אז איך זה עובד? מורידים את התוסף בתוך 3 שניות. ומאותו הרגע, בכל פעם שתבצעו רכישה מהאתרים הכי פופולריים, לחצו עליו. ברגע שתסיימו את תהליך הרכישה באתר, באופן אוטומטי, האתר יתרום את 12% מהקנייה למען בעלי חיים, מבלי שתוציאו אגורה יותר. מבלי לעשות כלום, עשיתם הרבה. שווה, לא? התוסף שלנו עובד עם האתרים הגדולים בעולם. אז איך מורידים? ייכנסו לויגנסופורטר.co.il ולחצו להורדה. למענם.